בעזרת השם, בזכות הלימוד הקדוש הזה, בעזרת השם שיהיה שמירה לכל עם ישראל בכל מקום שהם, שהקדוש ברוך הוא יוציא את, בעזרת השם, שיהיה רפואה שלמה לכל, רפואה שלמה לכולם, ושבעזרת השם כולם יחזרו לביתם בריאים ושלמים, שהקדוש ברוך הוא יבנה לנו את הבית שאנחנו כולנו מחכים לו בעזרת השם. אני רק לפני שאני קורא את הזוהר, אני אגיד משהו שאמרתי את זה לפני מנחה, אבל לא היו פה כולם. שמעתי היום את השיעור של הינוקה, שליטה, אז שאלו אותו איך מכניעים את הקליפה של ישמעאל. אז הוא אמר שהישמעאל זה ישמעאל, כן? כמו שאנחנו רואים בתורה, שמע השם ואני. והדרך שלנו להכניע אותו זה שאנחנו לוקחים את החלק כביכול של ישמעאל, שזה בעצם התפילה. זאת אומרת שאנחנו מתחזקים בתפילה, כמה שאנחנו מתחזקים בתפילה שלנו, אז זה מכניע את הקליפה של ישמעאל. זאת אומרת, נגיד את זה במילים אחרות, העובדה שאנחנו רואים שיש להם כוח, זה אומר לנו שאנחנו לא מתפללים מספיק בכוח. שאנחנו נתפלל יותר בכוח, זה מוריד את הכוח שלהם. זה איך שאני מבין את מה שהוא אמר. בעזרת השם. טוב, אז אומר פה הזוהר, אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן, קודם שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, היה הוא ושמו אחד. והיה בדעתו לברוא את העולם, הוא ברא קודם אלף עולמות, שנאמר האלף לך שלמה. אחר כך ברא עולמות אחרים, להודיע שהכל נגדו כעין. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים, כל הזמן אנחנו מסתכלים, כמו שאומרים, מתחת לאף שלנו. מה שקורה בדיוק בצלחת שלנו, מה שזה, אנחנו לא, קשה לנו לראות רחוק, קשה לנו לראות, כמו שאומרים, להגדיל ראש. אנחנו רגילים ככה להסתכל קרוב, מה שמפריע לנו וכו'. לפעמים יש ככה דברים כאלה כמו שעכשיו קוראים, אז אנחנו, אין לנו ברירה, אנחנו מראים את הראש, מסתכלים לצדדים, רואים, מסתכלים לראות מה קורה. אבל הנקודה היא שאנחנו לא צריכים שיגיעו כאלה טלטלות בשביל להסתכל על זה. אז אחד הדברים שאנחנו יכולים להתעורר מהם זה מדרשים כאלה כמו שאנחנו רואים פה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על מה זה בעצם הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, אז יש אפשרות אחת של להסתכל בגדלות של הבורא דרך הבריאה מבחינה של מרחב, שאנחנו מסתכלים על כל מיני כאלה תמונות של לוויינים, של כל מיני מערכות כאלה, גלקסיות וכולי וכולי, מסתכלים רואים כזה עולם גדול. מישהו אמר לי שראיינו איזה אחד אסטרונאוט, אני לא זוכר מי היה, איפה היה, אבל ראיינו איזה אסטרונאוט שהוא הסתכל על העולם מהחלל, הוא אמר שמסתכלים על העולם מהחלל ורואים כמה קטן הוא, לא מבינים מה אנשים כל הזמן נלחמים אחד עם השני, כל אחד עם העניינים שלו, אבל לא משנה. בכל אופן, הנקודה פה שמה שאני רציתי להגיד זה שאפשר לראות גם את הגדלות של הבורא מהבחינה של הזמן. זה מה שיש לנו פה במדרש פה של הזוהר. מה זה הזמן? שאנחנו מסתכלים על זמן, אז אנחנו, כן, מה זה החיים שלנו? כלום, נכון? אבל אנחנו מסתכלים יותר מזה על כל ההיסטוריה של כל העולם הזה. נלך עם הפשטות של התורה שאנחנו מדברים על 6,000 שנה, למרות שלא בטוח ש-6,000 שנה אלה זה כמו שאנחנו תופסים את השנים ואת הזמן שלנו, אבל נגיד ככה, אז בכל אופן זה הזמן של הבריאה של העולם הזה. אבל חוץ מהעולם הזה, אומר לנו פה זוהר, שהיה אלף עולמות קודם, ואחר כך ברא אלף עולמות אחרים. אז אם אנחנו לא יודעים מכל העולם, אם זה היה כמו העולם שלנו, שזה 6,000 שנה, או שכל אחד מהעולמות האלה זה זמן אחר. בכל אופן, הנקודה היא שאנחנו צריכים לראות מזה את האפסיות שלנו. כן, גם מהנקודה של הזמן וגם מהנקודה של המרחב, אנחנו צריכים להבין מזה כמה שאנחנו בעצם קטנים. אז מצד אחד אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו בתור גדולים, שכל דבר שאנחנו עושים זה משנה, כל דבר שאנחנו עושים זה דבר חשוב. מצד שני, להקטין את הגאווה שלנו, אז זה הנקודה הזאת של לראות את האפסיות שלנו. אז אנחנו צריכים, זה שני חבר'ה שאנחנו צריכים להחזיק אותו בשני צדדים, כן? מצד אחד השפלות האדם, מצד אחד גדלות האדם. אז בנקודה של התפילה זה העניין של הגדלות האדם, שאנחנו נחשיב את התפילה שלנו ונחשיב את הכוח וכמה שהקדוש ברוך הוא מצפה וחשוב לו התפילה שלנו. בכל אופן, נקרא עוד כמה מילים של הזוהר הקדוש. אנו דמר רבי חייא, למה א' ראשונה באותיות? מפני שבתחילה ברא אלף עולמות שקדמו לשאר העולמות. זאת אומרת, התורה מתחילה בבית, כן, בראשית קראנו עכשיו בתורה,
מתחיל בבית, מה עם האלף? אז הוא אומר פה, זה האלף עולמות שהיה לפני הבראשית, לפני העולם שלנו. אחר כך, אחריו בית, שהוא בניין שמיים וארץ. אז נגיד בפשטות, שמיים וארץ כמו שאנחנו מכירים אותם, למרות שכל ההתחלה של בראשית, אז אחר כך הקדוש ברוך הוא מגרש את אדם מגן עדן. זאת אומרת, כל ההתחלה זה לא השמיים וארץ שאנחנו מכירים אותם, זה שמיים וארץ של גן עדן, שאנחנו לא בדיוק מבינים מה זה. אבל יש דמיון, זאת אומרת, יש קשר בין העולם הזה והעולם העליון. אז למרות שזה לא אותו דבר, אנחנו יכולים להבין שיש פה, יש פה איזשהו כיוון שאנחנו מתוך זה יכולים לתפוס את זה. בכל אופן, המשיך פה הזוהר, רב הונא אמר בתחילה ברא כיסא הכבוד, שנאמר בו, אלף אלפים ישמשונה, ואחר כך שאר המלאכים, והארץ שהם בית העולם. אז עוד פעם, זה לא בדווקא העניין פה של המספרים, או, כן, אבל יש עוד הרבה מדרגות חוץ מזה, אבל שאנחנו קצת נבין איפה אנחנו עומדים, שאנחנו מסתכלים על עצמנו כביכול שזה הכל, אומר לנו פה זוהר, מה שאנחנו זה רק הסוף של ההשתלשלות, לפני זה יש לנו את הכיסא הכבוד, לפני זה יש לנו אלפים של מלאכים. טוב, אז יש לנו את א' ויש לנו את ב', ממשיך פה הזוהר, אחר כך ג', מה זה ג'? אז בגמרא כתוב ג' זה גומל חסדים, גומל דלים, פה כתוב גן עדן, הג' רומז לגן עדן, שהוא גמול הצדיקים, שהקדוש ברוך הוא ברא את זה ביחד עם הבריאה. אחר כך דלת שהוא האדם שנרכב בארבע רוחות. אז הדלת זה בגמרא שעל המדרש של האותיות אז כתוב שזה הדל, כן, אז גומל דלים, אז הדלת זה הדל, דל ואני, וזה קשור גם כן לפה, שהוא אומר פה שהדלת זה הבן אדם, שהבן אדם הוא אומר פה נרכב בארבע רוחות. מה הכוונה נרכב בארבע רוחות? אז אפשר להסתכל על זה מבחינה של ארבע כיוונים, שזה כביכול מגדיר את המרחב, מה שהזכרתי קודם, שאפשר להסתכל מבחינה של זמן ומרחב. אז המרחב, כמו שאנחנו יש לנו בסוכה, יש לנו ארבע צדדים, למעלה ולמטה. כן? זה, אז הנקודה שפה של הארבע רוחות. אבל מה? כן. שזה המרחב שמקיף אותנו. יש בן אדם ויש את ההיכל שבתוך האדם נמצא. אבל אפשר גם להסביר שזה מדובר על ארבע יסודות. אש, מים, רוח ואפר, שזה גם כן קשור לזה. בכל אופן, נשאר עם הנקודה הזאת, נסיים עם זה, שכתוב לגבי שרה אמנו, שכתוב שמתה בקריית ארבע, אז אור החיים הקדוש הוא מביא שהקריית ארבע זה גם כן קשור לעניין הזה של ארבע יסודות, שבאדם החי הם מתחברים ביחד, וכשבן אדם נפטר, אז הם נפרדים. וזה, כן, יש שם דרשה יפה של האור החיים הקדוש של פרשת חיי שרה. אז זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת, מבחינה של הגדלות האדם, מה בעצם מחזיק את הארבע יסודות האלה ביחד? איך אנחנו, מה גורם לזה שאנחנו לא נתפרק, כל אחד מהיסודות שמרכיבים אותנו? אז זה הרוח אלוקים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. זאת אומרת, הכוח שלנו של להחזיק את עצמנו, אנחנו בעצם לא מחזיקים את עצמנו, הכוח שלנו להחזיק זה מהשם יתברך. וזה הנקודה שאני חושב שאנחנו צריכים תמיד תמיד להתחזק בה, ובמיוחד בזמנים כאלה, שהכוח שלנו להחזיק זה רק מהשם יתברך. אנחנו מעצמנו אין לנו כוח. אם זה היה רק אנחנו, הכל היה מתפרק, כל הארבע יסודות מתפרק, לא נשאר מאיתנו שום דבר. רק מה שאנחנו, הדבר היחיד שמחזיק אותנו זה השם יתברך. אז כמה שאנחנו מסתכלים יותר על המציאות הזאת, שהיא המציאות האמיתית, כן, אנשים חושבים, מה שאני רואה, מה שאני מרגיש, זה המציאות. וכל מיני דיבורים כאלה, זה חס ושלום דמיון. אבל אנחנו אומרים הפוך. המציאות האמיתית זה מה שאנחנו לומדים בתורה הקדושה. וכל מיני דברים שמה שזה נראה לנו, סימן שאלה, יכול להיות כן, יכול להיות לא, לפעמים זה מסתדר, לפעמים זה לא מסתדר. כמו שאנחנו יודעים שהרבה דברים שאנשים חשבו שזה אמת לאמיתה לפי המדע שלהם, מה שהיה להם, אחר כך גילו שזה אחרת לגמרי, נכון? זאת אומרת, כל התפיסה שלנו של המציאות, שהיא לפי החושים, אז זה מוגבל, אנחנו יצורים מוגבלים.
אבל התורה היא נצחית, זה אמת אלוקית ש... שאין עליה, זה... רק אפשר להבין את זה כמובן יותר לעומק, יותר לעומק, יותר לעומק. אז בכל אופן שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת להתחבר לתורה הקדושה, ולדעת שהתורה זה הזכות של עם ישראל, ובזכות הזאת אנחנו יכולים בעזרת השם לנצח את כל האויבים, בפנים, בחוץ, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, לעבור את התקופה הזאת ולצאת מזה מחוזקים ויותר חזקים בעזרת השם, בעזרת השם, שנזכה לראות משיח צדקנו במהרה בימינו, היום בעזרת השם, אמן כן יהי רצון, בחסד וברחמים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצת אמן ברוך הוא לזכות ישראל, תירת לבעל התורה מצוות שנאמר, אבל נחפש ממה תזכות, הגדיל תורה ויאדיר, כתב, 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 כ